שלום חבר'ה! Q&A מספר 3! כן, אתם שואלים, אנחנו עונים ומסתבר שלכם לא מעט שאלות לשאול אותנו. לא חשבנו שתצליחו, אבל כן, ואפילו לא הצלחתם לחזור על עצמכם יותר מדי. תמיד יש להם שאלות. כן. אני בינתיים אשחק קצת GTA 5/Max Payne 3, כמו שאתם רואים. אני מקווה שנצליח לענות על רוב השאלות. קדימה. לפחות על המיטב. אז שי שואל אם היינו גיקים בילדותנו. כן, למרות שאז לא היה את הביטוי הזה גיקים. אז היו קוראים לחנון. אבל היום הביטויים קצת השתנו. זאת אומרת, היום זה כבר לא... אין ממש... יש חנונים? כן, חנונים זה כאילו עם בעיות חברתיות. בגדול, כן. למרות שאם אתם חנונים, זה לא משהו לכם בעיות חברתיות. ההגדרות קצת השתנו. אז כן, גם אני הייתי גיקית בילדותי, למרות שטיפה פחות, זו עניינו אותי פחות דברים מהיום לצורך העניין. הייתי עסוקה בעולם קטן משלי, אבל כן, כן, באיזשהו גיל זה מתאזן. אור שואל, איך מתפתח עולם הגיימינג בישראל ואיפה אנחנו ביחס לעולם? איך הקהילה? שאלה... איכותית. כן, וואו, שאלה עמוקה אפילו. אני חושבת שאפשר לחלק אותה לשתיים. קהילת הגיימינג בישראל ותעשיית הגיימינג בישראל במובן מסוים. תעשיית הגיימינג בישראל לצערנו או לשמחתנו מתפרנסת בעיקר ממובייל ופייסבוק. משחקים קטנים. משחקי טריפל איי פחות, אני לא יודעת אם זה עניין של כסף או עניין של... יצירתיות או קהל. יש כאן חברות שעושות משחקים לאקסבוקס לצורך העניין. כן. סיידקיק ועוד חברה שאני לא זוכרת, זולטר או משהו כזה, סליחה אם אני טועה ומישהו מאזין, תתקנו אותי בתגובות במקרה, שעושות, פיתחו משחק גם לאקסבוקס. אבל התעשייה הזאת מתפרנסת בעיקר, וגם משחקים למחשב פה ושם. קטנה. כן, לא משהו גדול. לצערנו עדיין Call of Duty וכאלה לא ממש יצאו בשנים הקרובות מישראל עד שלא ישקיעו. אבל כן, יש אנשים שלמדו כאן בארץ אנימציה וכל מיני תוכנות אחרות וכן השתלבו בתעשיית הגיימינג העולמית. זאת אומרת שהם חלק מעיצוב משחק, אנימציה, עיצוב דמויות ועוד כל מיני דברים אחרים. ואם אני מדברת על קהילת הגיימינג בישראל, אז היא הולכת וגדלה. למרות שאנחנו באמת נקודה קטנה על המפה, כן. ולא ממש שמים עלינו בעולם, אפשר לראות את זה עכשיו עם ההשקה של פלייסטיישן 4 ואקסבוקס בישראל, אנחנו אפילו פחות מנקודה, אנחנו כאילו... כן, אנחנו, יש בכל מדינת ישראל יש פחות אנשים משיש בעיר ממוצעת באירופה או בארצות הברית, אז מבחינה כלכלית אנחנו לא כל כך שווים להם להשקיע יותר מדי. אבל יש קהילה ענפה מתפתחת, הרבה ערוצים ביוטיוב של כל מיני ילדודס, ביניהם גם חלק מכם שבטח צופים בנו עכשיו, שמנסים ככה להצליח, זה מאוד כיף לראות שאתם משחקים ומנסים. כן, כן, ערוצים הולכים ומתפתחים פה יותר ויותר ערוצי גיימינג וזה יפה. ואם אנחנו שואלים איפה אנחנו ביחס לעולם, אז אנחנו, כמו שאמרנו, נקודה קטנה ביחס לעולם, אבל... כולי תקווה שגם אנחנו נצליח להביא את השינוי וזה מביא אותנו לשאלה שכולם שאלו אותה בערך 8 פעמים במהלך היוממה האחרונה. אני אקח דוגמה. מה הסיפור שלכם עם השינימה ואיך זה קרה? אז אחת ולתמיד כדי לנער לכם את החששות ומה הסיפור שלכם עם השינימה ולמה אתם עושים את הלוגו של משינימה לפני הסרטונים? כי אנחנו פרטנרים של משינימה. זה לא משהו שקרה בהתחלה, זה משהו שקרה עכשיו. במקביל אנחנו עובדים על הערוץ שלנו באנגלית, שיתמקד בגיימינג ובעוד דברים אחרים. הוא יהיה גם חלק ממשפחת משינימה החמודה והנחמדה. אז כחלק משיתוף הפעולה שלנו איתם, והתכנים שאנחנו עובדים עליהם, והעובדה שאנחנו רוצים שישראל תהיה חלק ממפת הגיימינג העולמי. חתמנו על שותפות מקסימה ונפלאה עם משינימה, חוזה ארוך ומייגע. הליך ארוך ומייגע, לא מדובר בפרטנרשיפ רגיל או איך שלא תקראו לזה.
וזהו, אנחנו גאים להיות חלק ממשפחת משינימה המצומצמת, וגאים להיות אלה שיפתחו את ערוץ הגיימינג הישראלי הראשון באנגלית. All in English, proper, proper English. וזאת הסיבה שיש את הלוגו. וזאת הסיבה שיש, כי זה חלק מה... מההסכם. יפה, שאלה הבאה. אוי, עכשיו זה קפץ לי. למה עכשיו? דווקא עכשיו? למה עכשיו? זה נעבור בינתיים לפרנקלין. איליה שואל, ובצדק, מה עם הסדרה חור בהשכלה? כן, זאת נקודה כואבת בלוז היומי שלנו. אנחנו מאוד מאוד רוצים לעשות את זה בגלל אילוצי זמן, בעובדה שיש הרבה פינות חדשות ופינות קבועות, קשה לנו להגיע לזה, אנחנו מקווים שנגיע לזה בקרוב. כן, כי יש עוד... מקווים לעשות חור בהשכלה לפחות פעם בחודש, זה לא משהו שאפשר לעשות פעם בשבוע. אני מקווה שבקרוב נצליח לעשות חור בהשכלה לפחות פעם בחודש. אני גם מקווה. בן שואל, האם תקנו אחת מהקונסולות דור הבא בזמן הקרוב ותמליצו על משחקים בשבילם? אז עקרונית, כל התוכניות אומרות שכן. כן. זה תלוי הרבה במתי הם יגיעו לארץ, כמו שצריך. אם תחזיקו לנו אצבעות יפה ותחזיקו גם לעצמכם, יש סיכוי שפלייסטיישן 4 יגיע לארץ באמצע דצמבר, ואקסבוקס, אני לא יכולה להגיד מתי, אבל ב-2014 מתי שזה, אסור לי להגיד. נכון. למרות שאני יודעת. בקיצור. אבל כן, ברגע שיהיה, אנחנו כמובן נותן משחקים, זה הכל, don't worry. משחק, נמליץ, נעשה let's plays. זה אגב מביא אותנו לשאלה הבאה, שהיא, מה אתם מעדיפים, Xbox One או PlayStation 4? אז אם בטח נמרוד ישים... בסרטון את הסיכומי מסיבות העיתונאים שעשינו. הנה! אני לא יודעת כרגע מה העדפה, אנחנו צריכים לשחק בקונסולות ולבדוק אותם. כן, עוד לא נגענו באף אחת מהם, אז... לגעת בהם. אני מודה, ואולי אני חושבת שאפילו אתה יודע, אבל אני ראיתי את קונסולת הפלייסטיישן 4 לפני חודש. אוקיי, כן, שהיית לגעת בה, לגעת בשלח שלה, בקומיקון. בהצצה בלעדית ונחמדה, ויצא לי לשחק בחמש דקות. כן. שזה אני יכולה לזכות בתואר שיצא לי. אסורה לי לצלם. שזה הגיוני שאסורה לי לצלם. נו, ומה את אומרת? ואני אומרת שבחמש דקות קשה לי להחליט. יותר טוב מ-Xbox One. כשאני אחזיק את שניהם ואני אשחק משחק של כמה שעות אני אוכל לחוות דעה, אבל פלייסטיישן ארמומים. מאיזה מבחינה ארמומים? מבחינת הדברים שהם הוציאו לתקשורת והדברים שהם בחרו לא להוציא לתקשורת, כמו עניין המצלמה. שמה? כמו הרבה מאוד דברים שהם אמרו שהם כאילו לא מדברים עליהם, ועכשיו כשיצא הפלייסטיישן, מסיבות העיתונאים, דברים שהם התמודדו עליהם מסיבות העיתונאים. אבל היו דברים חיוביים גם שהם לא אמרו. זה אני מדברת. אוקיי, חשבתי שאמרת שהם הסתירו דברים. הסתירו דברים. הם הסתירו דברים שהם הסתירו. כאילו... זאת אומרת, נניח עכשיו כשאנשים קנו את הפלייסטיישן 4 והתקינו אותו בבית ושמו את המצלמה, הם פתאום גילו ש... יש להם קינקט. שיש להם קינקט, ושהם יכולים גם לדבר עם הפלייסטיישן ולהגיד לו פלייסטיישן, Call of Duty Ghost, ועולה Call of Duty Ghost, Start Game, והוא מתחיל, שזה היה משהו שאקסבוקס עשו עליו, הוא האחד גדול. נכון. ופלייסטיישן עשו את זה בשקט בשקט. מעבר לזה גם עוד משהו שראיתי שמצא חן בעיניי זה שהשלח אפשר להתאים אותו גם כשהקונסולה קבועה לחלוטין, שזה נחמד, שזה מאוד עצבן אותי שאי אפשר לעשות את זה בפלייסטיישן 3, ועוד כל מיני דברים קטנים ונחמדים כאלה. אלון שואל מה המשחק הגרוע ביותר ששיחקתם? אני חושבת ששאלו אותנו את השאלה הזאת, לא? כן, לא יודע. אני הייתי מאמר על המשחק של לוסט, מאמר, הייתי אומר המשחק של לוסט, כשיצא, אני הייתי מעריץ גדול של לוסט, וכשיצא המשחק הוא היה פשוט מחריד ובלתי... זאת חתיכת רשת. ובלתי ניתן למשחק בכלל. זאת אומרת, היה קשה לשלוט בדמויות ו... בקיצור, ענינו על השאלה הזאת כבר, התשובה הזאת מוכרת לי. כן, אוקיי. אני יכולה להגיד לך שלאחרונה שיחקתי באיזשהו דמו שיצא פלייסטיישן, זה הדבר הכי נוראי שראיתי בחיים. אתה זוכר איך קוראים לדמו שהורדתי ואמרתי שאין סיכוי שאנחנו עושים עליו let's play? כן, זה היה שוטר כזה, שוטר זומבים, כן, שוטר זומבים מוזר על Evil Dead. How to Survive. How to Survive, אם אתם רואים את הדמו הזה. מחריד. מחריד, שלא תעיזו להתקרב אליו. כן. תודה.
בבקשה. זה ו-Among the Sleep, או איך שלא קוראים למשחק ששחקנו בלייבסטרים. באמת? מה, בתור ילד הקטן? עם התינוק, לא יודעת, זה הזבן אותי נורא. הזבן אותי... כן, זה גרסת אלפא. הדבר שהכי מזבן אותי במשחקים בהרגמה הכללית היא העובדה שאין לך הוראות. זאת אומרת, במשחק קונסולה למשל, עד יש לך צ'ק פוינט ויש לך go to some place, ואתה יודע איך להתמצא. יש משחקים שאתה משחק בהם, והמטרה שלך זה להסתובב, להסתובב מסביב. אף אחד לא אומר לי איך לשחק אותם, אותי זה מטריף. כן, ויש כאלה שעושים את זה טוב, כמו נניח Half-Life 2 לא נותן לך טיפה של הוראות, אבל כל הזמן ברור לך מה אתה אמור לעשות, מה הצעד הבא. אבל משחקים אחרים, כמו גם נניח סלנדרמן ששיחקנו, משאירים אותך פשוט במין... לי מושג מה אני אמור לעשות. בדיוק. וזה מאוד מתסכל. ינאי שואל אם אנחנו רואים תעופה בחקירה. לא. האמת שעכשיו אין לנו טלוויזיה, אתה נכון, יש לנו טלוויזיה, אין לנו ממיר, אבל הייתה תקופה שהייתי רואה את זה. זה והאסונות התעופה הגדולים בעולם. זה לא עושה לי טוב, זה לא מה שאני צריך לראות, כי אחרי זה, אוי, סליחה, כי אחרי זה אני עולה על מטוס וכל מה שאני יכול לחשוב עליו זה... זהו, לי זה עושה בדיוק את ההפך. אוקיי. כי מה שלמדתי ש... שסדרות כאלה, המטרה שלהם היא להפחיד אנשים, כן. בצורה הכי פשוטה בעולם, המטרה שלהם היא להפחיד, להפחיד אנשים. כן. זה לא עושה לי כלום, בדיוק להפך, זה מעניין אותי, ואגב, מרבית האסונות התעופה הגדולים בעולם הם טעויות אנוש. כן, כן, כן. לא תקלות מכניות של המטוס. נכון. אז חבר'ה, which airline you're taking, yes? טייס מנוסה זה לא משהו שהוא משהו שצריך להקל עליו. הוא שואל גם אם אנחנו יודעים שפות תכנות, אז לא. אני יודעת HTML בסיסי, זה הכל. אני יודע לוגו ובייסיק. זה בדיחה למי שבגיל 30 ומעלה. אני יודעת מג'יק. מג'יק? כן. סתם. אוקיי. אורי שואל מה אנחנו אוהבים לאכול. מה לא? אפשר להגיד ממה אנחנו נמנעים לאכול, זה נראה לי תשובה יותר. לאחרונה, כן. לצערי. אנחנו לא אוכלים פחמימות נגיד, או לחם? לא אוכלים מאפים, שמירים, עוגות, עוגיות, בורקסים, לחם לבן, לחם לבן, כל מיני קשקשוסטס כאלה שלא עושים לנו טוב וזה, אבל אנחנו אוהבים לאכול הכל. והרבה! כן, כן. אוהבים סושי, אוהבים פסטה. מה האהוב עליך נגיד? פיצה. מה שלא אכלתי כבר המון המון זמן. באמת? ללא ספק, פיצה זה האוכל המושלם. אז אתה בעצם חי בתסכול. אני חי בתסכול נוראי, הגיע הזמן לומר. סתם, לא בתסכול, כי מצד שני אני מרגיש טוב עם זה שאני לא אוכל פיצה, כי פיצה זה לא דבר בריא בשום צורה. אז כן. לי אין מאכל אחד שאני יכולה להגיד שוואו, נורא מה אני יכול. אולי המבורגר. יש לי איזה חיבה קלה להמבורגר לאחרונה. אוקיי, אסף שואל, האם אתם מושפעים מדמויות משחקי מחשב, או איזו דמות גיקית אתם הכי אוהבים? מושפעים מדמויות משחקי מחשב. כאילו, אתה אומר, אם אחרי ששיחקתי GTA 5, רגשתי כמו טרבר? לא. לשמחתי הרבה, לא. אבל דמויות גיקיות בכללי. מה זה דמויות גיקיות? אני יכול להגיד כאילו ניל דה גראס טייסן, זה נחשב דמות גיקית. הוא אסטרופיזיקאי שאני מאוד אוהב. מה לעשות, אני אוהב, אני שומע את הפודקאסטים שלו. ואני חושב שהוא איש משעשע ומעניין. בסדר, אני אוהבת את מיילי סיירוס, זה לא דוגמה טובה. איו, איך אפשר לאהוב את מיילי סיירוס? הגעתי כמו כדור הורס. איך אפשר שלא לאהוב את מיילי סיירוס? זה חיקוי של מיילי סיירוס. היא כאילו גאון בשיווק, זה פשוט לא להאמין. משהו, גאון. דמות גיקית שאני יכולה להגיד שאני אוהבת... כרגע זאת תהיה ג'ודי הולמס מ-Beyond Two Souls. דמות שהיא זה... אחת הדמות ממשחק מחשב של היחידות שהצלחתי ממש להזדהות איתה מהזדהות עמוקה. ואגב, אני בטוחה שחלק גדול מכם חושבים את אותו הדבר. ומרגישים את אותו הדבר, לאור הלייבסטרים שעשינו כשסיימנו ביחד איתכם את המשחק וכולם היו בדמעות בצ'אט. כן. אני מזדהה עם איידן. אבל אם אני צריכה לבחור דמות גיקית אחת, היא תהיה... קיים.
העולם. בחירה טובה, בחירה טובה. גולם, גולם. לא, זה כבר לא עשה לי גולם. בסדר, נו. כלבלב. יאללה, שאלה הבאה. אוקיי. כן. אתם מנגנים על כלי נגינה כלשהם? כלי נגינה כלשהם, שואל אור? אני ברמת העיקרון מתופף. אני אומר ברמת העיקרון כי לא יצא לי לתופף המון זמן. בשנים האחרונות אני בעיקר... כאלה, זה מוציא את הצורך שלי בטיפוף. אבל תנו לי מערכת טופים, אני אקרא את הרחבה. אני למדתי חלילית בכיתה ב' וזרקתי אותה למורה. שהבנתי שזה לא מתאים לי, ולמדתי גיטרה ופרשתי בשיעור השלישי אחרי שנקרא לי מיתר, וזרקתי את הגיטרה על המורה, כן? יש לי איזושהי בעיה עם לזרוק דברים על מורים. את זורקת דברים על מורים, זה נורא אוכל. הייתי ילדה בעייתית, מה אני אעשה? ואז אבא שלי קנה לי אורגן, ולמדתי לנגן בעצמי. כן. וגיליתי, אני לא יודעת לקרוא תווים עד עצם היום הזה, אבל אני פיתחתי לעצמי שיטת מספרים מיוחדת על המקשים. ופשוט למדתי לנגן עם המקשים באורגנית. Okay. הייתה אורגנית עם, לא אורגנית עם מספרים, אבל אורגנית עם כאילו תווים כאילו שמסומנים, ועד היום אני יודעת לנגן קצת באורגן. יפה. סלש פסנתר, סלש זה. אבל לא טובה בשתי הידיים. אוקיי. ואני מעולה במשולש. פינג! אוקיי. אוקיי. מיכל שואלת איך אתם מגיבים כשמזהים אתכם ברחוב? תצטרכו לשאול בעיקר את קרין את זה, כי אותם מזהים יותר. אותי... לי יש יותר סיבות. כן, אני לא יוצא יותר מדי מה... לא, לא, זה לא קשור לזה. לי יוצא לאחרונה גם להעביר סדנאות בבתי ספר בכל מיני מקומות. חלק מכם פגשו אותה. כן, אם פגשתם אותי, היי! אבל כן, איך אנחנו מגיבים? זה נורא תלוי בסיטואציה. אני יכולה לספר לכם שבשבוע שעבר פגשו אותי בסופר שני ילדים עם אבא שלהם, ילדים קטנים אמנם, ופשוט צרחו בקולי קולות, קרין מטופגי, קרין מטופגי, קרין, לא, אני חייב בזה, ואני כאילו בדיוק בקופה, פשוט לא נתנו להעביר מוצרים, באו פשוט עמדו לידי, אבא צלם אותי, אבא צלם אותי, אבא צלם אותי, אבא צלם אותי, קרין מטופגי, אולי תקשרי נמרוד, אולי תקשרי נמרוד, דברי איתי. אז זה לא כל כך נעים. ואז שיצאתי מהסופר, היה מישהו שזיהה אותי, שחיפש חנייה, אמר, את זה, הביקורות שלך בגמר, לא? וזה היה יום אחרי שגם ראו אותי בבוקר באיזה בית ספר. אז לפעמים זה נחמד, אני מודה שיש לי הרבה סבלנות ונחמד, ואין לי בעיה להצטלם אתכם, שצריכה לצאת מאופרת מהבית יותר. או להסתרק בבוקר. בסך הכל זה מאוד נחמד, זה מחמיא וזה מגניב לדעת שלא משנה באיזה עיר אני מגיעה, יש מישהו אחד שמכיר. כן, כן, בכל המקומות שהלכת לעשות הדרכות, כמעט בכל המקומות שהלכת לעשות הדרכות, מישהו זיהה אותך. כן. זה יפה, זה יפה. כן, שזה נחמד, סטטיסטיקה גבוהה, וספרו לחברים שלכם עלינו, ויאללה. אני בעיקר פגשתי בפסטיבל הזה, באוטופיה. באוטופיה, כן. באוטופיה פגשנו כמה חבר'ה נחמדים, והצטלמנו איתם, והיה כיף. אבל לכל מקום שאנחנו הולכים מכירים אותנו, גם אם זו... אל תתביישו להגיד שלום. נכון, בדיוק. קדימה. שאלה הבאה. שקט שואל, איזה דמות קומיקס או גיבור על אתם הכי אוהבים ממרוול ומדי-סי? שאלה שתזכה להרבה אנלייקים. כן. וואו. טוב, מ-DC הבחירה היא די קלה, כי אני לא אוהבת סופרמן. ספיידרמן. באטמן, לא, ספיידרמן זה מרוויל, סליחה. אני יודעת, אני יודעת. נסה לעצבן אותי. אז אני אגיד באטמן, כי אין יותר מדי מגרין לנטרן וכאלה. אז תגידי סופרמן. מארוול זה כבר קצת יותר מסובך, כי יש הרבה, איירומן הוא מצוין, אני אבל... איירומן וספיידרמן. דדפול. דדפול זאת הבחירה שלי, הוא משעשע ומשוגע וכיפי. ולא הענק הירוק, סתם. לא כזה אוהב את הענק הירוק. כאילו הוא בסדר, הוא נחמד. He turns into an enormous green rage monster. דניאל שואל מה התחביבים שלנו.
האמת שתחביבים שלנו הם בעיקר מה שאנחנו עושים בטופ גיק, קולנוע, טלוויזיה, גיימינג, זה חלק מהרעיון בטופ גיק. אני גם חובבת ספרים במקצועי, לא יוצא לי לקרוא יותר מדי לאחרונה, אבל אני אוהבת לקרוא ספרים. אני לא. לרקום. ממש לא. לרקום, אני לא ראיתי אותך רוקמת אף פעם. האמת היא שאני ממש טובה בזה. את רוקמת מזימות בעיקר. גם. התחביב הכי גדול שלי זה לישון. גם שלך. מיוחד עכשיו בחורף כי יורד גשם בחוץ. נכון. להירדם ככה טוב טוב עם הפוך. ועם איזה כלבה שעושה... כמו אתמול, יש לנו כלבה שמפחדת מפרקים ורעמים, אז זה קורה הרבה לאחרונה. כן, צריך להרגיע אותה כל פעם שיש... שר שואל, יש איזושהי סדרת ילדים שצפיתם בה או בחלק ממנה בחמש השנים האחרונות? וואו! מה, הסדרה של עכשיו, כאילו? אני מניחה. חוץ מגן חיות שנמרוד כותב. פרסומת, פרסומת. פרסומת, פרסומת, בקרוב עונה שנייה. בקרוב עונה שנייה. בובספוג, אני נורא אוהב את בובספוג, את יודעת את זה, יש לי פטיש בובספוג מאוד מוזר. אחת הסדרות היותר גאוניות בעולם. כן. מה לעזאזל עשית לו? מה? רק עכשיו אני קולטת. לא רע, תספור את נזיר טיבטי וזקן של הרצל. אני מאוד אוהב את המראה הזה שלו. כן, אתה חושב? מאוד מתאים לו, כן. יכול כבר לקפוץ? זה מה שראית? כן, אני... אני אנסה לחשוב אם יש משהו שראיתי... כאילו, הייתי רוצה להגיד, לא יודע, כל מיני... בחמש השנים האחרונות זה מאוד רחב, אז אם זה בחמש השנים האחרונות אני יכולה להגיד שראיתי נכון ללפני שלוש חצי שנים בערך? לא. לא משנה, איזה? לא משנה, כשלימדתי תקשורת בקולנוע, אז גם ראיתי רואה שמינייה, והאי, וגליס, ושמליס, ובאליפים, באליפים יש אגב, אחת השחקניות הייתה חניכה שלי פעם. וכל מיני כאלה, כן. ואגב, זה לא רע בכלל. כן, למה? כן. מה נון? כן. אוקיי. ואפרופו זה, אופק שואל למה אתה לא משתתף בגן חיות התוכנית. למה אתה רק כותב אותה, אני מניחה, זאת השאלה. כן. פשוט כי הוא כתב אותה והוא לא משחק אותה, או שזה. כן, אני לא כזה אוהב, בצורה נורא מוזרה, אני לא כך אוהב להופיע מול מצלמה, שזה קצת מוזר להגיד עכשיו, בזמן שאני מצטלם, אבל אני לא כזה אוהב, אני מעדיף לכתוב ולתת לאנשים אחרים לעשות זה, בעיקר אם הם... חבר'ה כמו אודי ואביעד שהם אחלה חבר'ה והם נורא מוכשרים ולראות אותם זה תענוג. כן, אגב, כפיר ששואל למה אנחנו לא מעלים את ה-GTA 5. אוקיי. הוא גם שואל, האם לדעתכם גם ילד כמוני, חטיבה צעירה, יכול לצפות בערוץ שלכם? חטיבה צעירה, אתה מתכוון א' ב'? לא, חטיבה, חטיבה זה... חטיבה צעירה. חטיבה צעירה זה כאילו יסודי, זה... אני לא יודעת בין כמה בכל אתה. בכל מקרה, אתה יכול לראות, בדרך מקרה... כלל אם יש משהו שלא מתאים לילדים, אז כתוב 18 ומעלה, וזה אנחנו ממליצים לך לא לראות, כי בדרך כלל זה דברים מפחידים ומזוויעים, לא ויעשו לך, כן, עשו לך סיוטים בלילה. מור שואל שתי שאלות שקשורות לפלייסטיישן, אחת אם יצא GTA לסוני 4, אני לא יודעת. הם עוד לא הצהירו על זה, אבל נראה לנו שכן. יש מצב שכן. אם הייתי צריך לנחש, הייתי אומר שכן, ושבאותו זמן שהם יצהירו על זה לסוני 4, הם יצהירו על זה גם למחשב. והוא שואל אם מי יכול לשחק עם חבר שיש לו סוני 3 ולא יש סוני 4? לא. לא, סורי, לא. סורי, זה... תגיד לחבר שלך לקנות מכשיר חדש. כן. או שתשמור את הפלייסטיישן 3. כן. ותוכלו לשחק ביחד. כן. יונתן שואל, איזה ערוץ אנחנו מעדיפים? National Geographic או Discovery? שאלה קשה, דיסקאברי נראה לי. כן? כן, למרות שאני עדיין חושב על דיסקאברי של פעם. היום דיסקאברי זה הרבה... אוי, עזוב לי, צ'יטה!
איך הגיע צ'יטה לכביש מהיר? אני לא יודע, היא רדפה אחריי. היום דיסקאברי זה הרבה כאלה... היום גם נשנל ג'וגרפי גם תוכניות שלא כל כך קשורות לטבע באופן כללי. כמו שערוץ ההיסטוריה כבר לא קשור להיסטוריה, ויש להם כל מיני מחירות פומביות וכאלה. בואו, מה הולך להם? אני חושבת שבגרסאותם הנוכחיות, בגרסתם הנוכחית, לא ממש, אבל ערוץ הנשיונל ג'אוגרפיק שמשודר בארצות הברית, הרבה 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 יותר איכותי ממה שמשודר כאן בארץ. כן. וגם האתר שלהם אגב, אם אתם טובים באנגלית, כנסו לנשיונלג'אוגרפיק.com, יש שם דברים נפלאים, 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 נפלאים. אני אגיד שאני הכי אהבתי את ערוץ 8 של הוט. ערוץ 8 ב-YES לא היה כל כך כיף, ערוץ 8 בהוט, היינו בהוט, היה נהדר. מאוד אהבתי אותו, אחלה ערוץ. יפה. אוקיי, ועכשיו נתקעו לי השאלות. איזה שקיעה יפה. כן. אוקיי. וואי! כן. האוכל שאלו, המשינימה שאלו. כן. מה לא שאלו? האם שווה לקנות את הגיל שואל, האם שווה לקנות את הקונסולת של הדור הבא, ולא את של הדור הזה, ולא את של הדור הבא? אני חושבת שכרגע כן. כרגע כן, למרות שנראה לי שברגע שיצאו קונסולות של הדור הבא, בטח ירד המחיר של הקונסולות של הדור הזה, אז אולי שווה לך... הערכה שלי? חודש, לא ירד. שנתיים מהיום? כן. לא יהיה לך מה לעשות עם הפלייסטיישן 3, זה משהו שצריך לקחת אותו בחשבון. זה נכון. כי בשנה הקרובה עוד יוציאו משחקים לפלייסטיישן 3 בשביל לעשות את המעבר. אני חושבת שקריסמס שנה הבאה... לא תמצאו בשוק יותר, לא פלייסטיישן 3 ולא אקסבוקס 360, כולם יעשו את המעבר, כי אז שום מדינה בעולם כבר לא יהיה מצב שלא יהיה לה את הקונסולה. וזה מה שצריך לקחת בחשבון. פלייסטיישן 2. מצד שני זה באמת יותר זול כרגע, ועדיין אפשר למצוא משחקים, אני חושבת שגם עוד שנה או שנתיים אפשר למצוא גם משחקים להחלפה. יצאו גם משחקים חדשים, הם לא מתכננים להפסיק להוציא עכשיו משחקים. אגב, אחד הדברים החכמים ביותר שאתם יכולים לעשות לעצמכם, אתם קונים קונסולה חדשה, לפחות בעיניי, זה לחפש אם יש לכם חנות גיימינג ליד הבית, שיש בה ספריית החלפות, אתם עושים מנוי, כמו שעושים מנוי לספריית וידאו, עושים מנוי להחלפות, אתם לא מחויבים לקנות את המשחק, אהבתם, לא אהבתם, מחזירים לחנות, לא נתקעתם עם משחק גרוע. נכון. ואם אתם רוצים לקנות משחק חדש, תקראו את הביקורות שלו, תקשיבו לביקורות שלנו לצורך העניין, שלנו נטולות אינטרסים לחלוטין. אם אנחנו אוהבים, אנחנו אוהבים, אוהבים, לא אוהבים, לא אוהבים, אבל ספריית החלפות זה משהו מאוד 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 חשוב, ואם אתם רוצים לדעת איפה יש, ואולי אנחנו יכולים לעזור לכם, תשאלו אותנו. אני חושב שזה מאוד, וזה גם יותר זול. כן, כן. הרבה הרבה יותר זול. זה לא משחק שאתם יכולים להחזיר אותו אחרי חודש לדעתי, או משהו כזה, ואתם יכולים לשחק בו, להחזיר, לעבור למשחק הבא, ואז אתם יכולים גם לשחק משחקים ישנים. נכון, משחקים שפספסתם. כן, בדיוק. אסף שואל אם יהיו עוד פרקים של מיץ רשת. וואה. וואו, אני כבר שכחתי שהייתה כזו פינה. אני גם שכחתי. תודה על המחמאה. אני חושב פחות או יותר הפינה הראשונה שעשינו ב... כן, מיץ רשת. עכשיו כולם פותחים עוד דפדפן וכותבים מיץ רשת. מיץ רשת הפך להיות סוג של דברים שלמדתי היום במובן מסוים. נכון, נכון. עשינו לו שדרוג. כן, זה היה אבולוציה, בהתחלה זה היה מיץ רשת, אחרי זה זה הפך להיות משהו שלמדתי היום. אבל אולי שווה לנו, אתה יודע. כן, היה פינה טובה. לחשוב על זה. אולי מיץ רשת בצורה אחרת קצת. כפיר שואל, רק עכשיו אני מבין, לא מבין איך שלא שאלו את השאלה הזו עדיין, מאיפה הבאתם את השם טופ גיק? שאלו אותנו, לא? שאלו, אני חושב שאמרתי בזה הקודם, עקרונית זה בא מטופ גיר, מהתוכנית הנהדרת. נכון, ענית על זה, נכון. על מכונים. ליאב שואל, איזה משחק של 2013-2014 אנחנו הכי מחכים? לאיזה משחק? וואו, הרבה. בא לי לשחק בקילזון, שכבר יצא. כן. בתכלס. הכריזו עכשיו על אנצ'ארטד חדש, שאנצ'ארטד חדש זה תמיד טוב. מה עוד, מה עוד? GTA 6, סתם. לא יודע, מה עוד? איזה עוד? עכשיו לא עולה לי בראש. אני מחכה למשחק של סאות' פארק. נכון, The Stick of Truth. The Stick of Truth. הוא נראה מגניב. ו-Watch Dogs. ו-Watch Dogs בהחלט. את רואה? טוב שאת כאן, כי אני לא זוכר שום דבר. יש די הרבה משחקים שאמורים להיות.
להיות ממש ממש טובים. אופרי, שזוכה בתואר השאלה של הכי מצליחים בעיניי. או זוכה, אני הכרתי ילדה שלנו אופרי. זה נראה כמו, אם זה לא בן ובת, אני מצטערת, לפי התמונה קטנה מאוד, זה נראה כמו בן. אוקיי. שואל, אם ויהיה לכם עוד פרבי או בובה אחרת, אתם יזכרו לו איידן או ג'ודי? זה רעיון. איזה שאלה טובה. למה לא? אני, למה אין מרצ'נדייז של זה? של ביונד טו סול, זה יש רק, זה גרסת הספנים מיני, אפילו כאן לידינו, נכון? כן. זה הדבר היחיד שיש לביונד טו סול. קופסה מתכתית ויפה וחמודה, עם כל ה-DLCים. וזהו, אני רוצה בובות של ג'ודי ואיידן לא. זה יכול להיות נורא מצחיק, בובה של איידן. כאילו ג'ודי וחוט. וחוט, שמחובר לכלום. שחוט מרחב כזה. אז כן, אני בעד שהפרבי הבא שלנו יהיה ג'ודי. תלוי, אם הוא יהיה בת, נקרא לה ג'ודי, אם הוא יהיה בן. אין דבר כזה אם הוא יהיה בת. תביא הצבע שאתה בוחר, הם משנים את עצמם. אתה לא בוחר בת. אז כשהוא יהיה בת, הוא יהיה ג'ודי, וכשהוא יהיה בן, הוא יהיה... קקה דורודי! אוקיי. אמנואל שואל, יש גוד לאקסבוקס ליום או יומיים? כי אני מתגייס, אז אני לא רוצה סתם לבזבז כסף לגודל של חודשים, ואני אהיה בקרבי שזה 3 ימים בבית פעם בחודש. מה יש? גוד? גולד, גולד, אקסבוקס גולד. אז לא. לא. אקסבוקס לא מתחשב בחיילי צהל. לא מתחשב. לצערי. אף אחד. אז צריך לחשוב אם שווה לך לעשות גולד פשוט, או לא. אולי שווה לך מחיר השנתי, שהוא קצת יותר משתלם מחיר פר חודש. עקרונית כמה שאתה עושה יותר חודשים, זה יוצא יותר משתלם. תבקש מהחבר'ה שיתנו לך איזה מתנה ליום הולדת. בדיוק. אמיר, ולא רק אמיר, אלא עוד מישהו, עוד בחור שרגע השם שלו ברח לי, שואל מתי נעשה מיינקראפט. אני לא איש חופר, אבל הבטחתם. זה נכון, הבטחנו. אנחנו עובדים על משהו היום, אנחנו רוצים שזה יהיה קצת יותר ממיוחד. כן. ואנחנו מקווים שבקרוב נוכל לצאת עם זה. אנחנו לא רוצים לעשות עוד, בלי להעליב אף אחד, סורווייבל או משהו בסגנון. אנחנו רוצים להפוך, לעשות את זה טופ גיקי. כן, משהו, כן. משהו מעניין וזה יגיע, זה יגיע. יש לצפות. כן. דוד, דור חיימוביץ'. דור חיימוביץ', מה העניינים? כפרה עליך. כפרה. כמה שאלות. כן. אתם מצפים לאבנזר 2? Yeah. מה אתם הולכים לעשות ב-50 שנה לדוקטור הו? כלום. כרגע שום דבר. האמת שזה לא בסדר. זה לא בסדר. מבחינת לוז קצת קשה לנו לעשות משהו ל-50 שנה לדוקטור הו. אנחנו גם לא כל כך... זה בשבוע הבא גם. אנחנו גם לא כל כך מעריצי דוקטור הו. אני חייבת להודות. אני לא מבין דוקטור הו. לא מבין. תיכנס מהר לטרדיס. כן, לא כזה מבין. אני חושבת שמורה בבית ספר צריכה לתת עונש לתלמידים. לך לטרדיס, לתוך הטרדיס. אוקיי, ומרוול או דיסי? יש משפט באנגלית שאומר I'm not touching that with a 10-foot pole. אבל מרוול. מספיק על... מספיק ה... אז אני האום ואני אגיד דיסי למרות שמרוול. מחשבות לגבי סופרמן ובטמן? לגבי הסרט של סופרמן ובטמן ביחד? אוקיי, בוא נגיד ככה, את סופרמן ממש לא אהבנו, ואת באטמן הולך לשחק בן אפלק. זה כל מה שיש לי להגיד. סתם, האמת שאני בעד בן אפלק. אין לי שום בעיה עם בן אפלק. זה לא זה יואב הזה מהמהפך, או איך שלא קוראים לו? בית ספר לאופנה, יש סטייליסט שנראה כמו... שנראה ככה? כן, הוא ספורט לאופנה. למה כל האלה שאחראים על אופנה נראים כאילו הכי לא אופנתיים בעולם? לא, זה המדי אפסילון שלי שלקח לי איזה 3 ימים. זה האלטר איגו של נמרוד. מזל שלא התחתנתי איתו. אני נותנת צ'אנס גם לבן אפלק וגם לסופרמן, כי הוא היה חתיך, זה הכל. שטחיות, כן, שטחיות, אין מה לעשות. אבל אני לא... אני גם לא אוהבת את בטמן, סליחה. אני אוהבת בטמן. אני אוהבת את בטמן של מייקל קיטון, אני לא אוהבת את בטמן של... אני גם אוהבת את בטמן של... קריסטיאן בייל ו... מי בא אחריו? לא, ואל קילמר, מייקל קיטון וג'ורג' קלוני, כן. כן, ואל קילמר וג'ורג' קלוני, אנחנו לא מתייחסים למה ש... ואל קילמר היה דווקא טוב בטמן! זה הבטמן הראשון. לא.
בטמן הראשון היה... בטמן הראשון היה... נו, זה ש... איך קוראים לו? כמו שאמרת עכשיו. מייקל קיטון, אחר כך היה... נו, בסדר. אחר כך היה ואל קילמר, אחר כך היה ג'ורג' קלוני, אחר כך היה קריסטיאן בייל, ואחר כך בן אפלק. הוא הכי חתיך מכולם, לפחות זה. סליחה, אני חוזרת על עצמי. כן. אוקיי. רגע. רגע. כן. רגע. שאלה הבאה. אני מוכן. אני גם מוכנה. אני מוכן עם זמן. איזה משחק יריות אתם הכי אוהבים שאלו אותנו כבר? אילן שואל, איזה קונסולה לדעתכם תיפרץ קודם? האקסבוקס 1 או ה-PS4? שאלה חשובה יותר, על ידי מי? כן, וואו, אקסבוקס 1 או פלייסטיישן. אם אתה שואל אותי, פלייסטיישן 4. אני הולך להגיד פלייסטיישן 4 גם כן, כן. הפלייסטיישן 3 היה הרבה יותר קשה לפרוץ מאת האקסבוקס, אבל הפעם נראה לי שהם הלכו על מערכת הרבה יותר פתוחה ופרצו אותה מהר. עודד שואל האם לשחק The Binding of Isaac. שיחקתי קצת The Binding of Isaac, אני לא מבין. אני לא כזה מבין, זה נראה לי משחק נחמד, אבל לא כזה כיף, אנשים מתים עליו. נתיב שואל, אם הייתה לכם אפשרות להיות תוכנית טלוויזיה עכשיו, הייתם מסכימים? אני יודע שהיה משהו כזה בעבר. מה היה בעבר? הוא כנראה מדבר על הפיילוט שלך. כן. אם הייתה לנו אפשרות להיות תוכנית טלוויזיה, יכול להיות להיות שכן, אני לא יודעת. יכול להיות, אבל מצד שני גם בטלוויזיה אומרים לך מה לעשות כל הזמן. ובאינטרנט אתה עושה פשוט מה שאתה רואה לנכון, מה שאתה חושב שהוא נכון, ויש לך הרבה יותר חופש. אז יכול להיות שלא. מצד שני... מצד שלישי, לפחות אנחנו מככבים מדי פעם באיזו תוכנית אחת או שתיים בפינות וכל מיני כאלה, שזה גם זה. יונתן שואל, מי מבשל אצלנו בבית? אני או אתה? זה תלוי נראה לי במצב רוח בעיקר, אבל שנינו יודעים לבשל. אני מאוד מבשל הרבה יותר ממני. בעיקר אני. כן. כן. איך הוא אומר את זה במיתון כזה של אישה? בעיקר את... בסדר. אני משקיע הרבה, ואני מבשל. יש כאן מישהו שעובד את כל היום. ואני לא... מה לעשות? מישהו עובד, את לא פחות קשה ממך. אוקיי. כן. מה אתם מעדיפים? פלאפל או שווארמה? זה תלוי עכשיו מה בא לך באותו רגע, לא? שווארמה. אם כאילו הייתי חייב לבחור עכשיו, שווארמה. מה בא לך עכשיו לאכול? וואי, עכשיו בא לי שווארמה. אז אנחנו נאכל אחר כך שווארמה. עכשיו אשכרה בא לי האמת שווארמה. האמת שלי עכשיו נורא בא פלאפל. באמת? אבל רק כדורים. אני לא אוהבת פלאפל בפיתה, אני אוהבת פלאפל בכדורים, ונורא בא לי על הכדורים שאכלנו ללא גלוטן, כן. פלאפל ללא גלוטן שטעם. אנחנו נצטרך להיפרד נראה לי, כי אני אוהב שווארמה, את אוהבת פלאפל. אף לי גלגל? לא, אף לי מישהו אחר גלגל. אוקיי. אבל בדרך כלל אני מעדיפה שווארמה. מצוין. כן. נתנאל שואל מה יש לנו נגד נינטנדו? ווי יו. אין לי שום דבר נגד נינטנדו. אין לי שום דבר נגד נינטנדו. אני לא כל כך מתחבר למשחקים שלהם, אני חייב להגיד. אף פעם לא אהבתי מריו. או זלדה, או דונקי קונג, או... כמעט שום דבר ממה שנינטנדו עושים. האמת שאני הרבה יותר נינטנדו מנמרוד באופן כללי. היה לך ווי, לי אפילו לא היה ווי. היה לי גם ווי. ווי! והיסטוריה של סופר מריו וזלדה. אבל זה נורא, זה גדי זה כזה מחזיר אחורה, זה נורא שתמיד יהיה לי מקום חם בלב למשחקים האלה. אני חושב שצריך להודות בעובדה ש... ואני מתגעגעת למגאסון שלי. גם אני. אבל צריך להודות בעובדה שבדור הקודם, כבר צריך לקרוא לזה, הפלייסטיישן 3 והאקסבוקס והווי, שהווי לא היה משהו. כולם נורא נהנו ממנו בהתחלה וקנו המון, ואז הוא צבר אבק. ואז הגיע הווי יו! ואז הגיע הווי יו, וכולם אמרו, אני אפילו לא מעוניין בזה יותר. אז אני חושב שנינטנדו בבעיה קטנה כרגע.
אני חושבת שבניטנדו בבעיה בגלל שהניהול שלה הוא מאוד מאוד מיושן. נכון. בעיקר. וואי! יואו! אוקיי, תנו טיפים ליוטיובר מתחיל. אוקיי. תלמד לנהוג. אני יכולה לתת שלושה. קדימה. הראשון, תוכן מקורי ואיכותי. כן. בבקשה, בלי קומנטריז. בבקשה. לא, שנייה, בואי ניגע בעניין הקומנטריז הזה. אתם יכולים לעשות קומנטריז, קחו בחשבון שכולם עושים קומנטריז. אנחנו לא. זאת הסיבה שאנחנו לא, כי כולם כבר עושים, אנחנו רוצים לעשות משהו אחר. זה אגב לא הסיבה. לא הסיבה, אנחנו לא ככה אוהבים קומנטרי. זה עניין של טעם, אוקיי? בואו נעשה את זה באמת כדי שלא חלילה תיפגעו או משהו. חלילה. כל אחד צריך לעשות... יש סיבה למה כולם עושים קומנטרי, כי זה... כי זה מאוד פשוט. מצליח וזה טוב, וזה פשוט. כן. אבל הרעיון הוא להיות ייחודים. מה אתה עושה שאחרים לא עושים? או במילים אחרות, אם אתם רוצים סאבים, ורוצים לצאת מגבולות הכמה מאות סאבים, אתם צריכים ליצור תוכן שהוא שלכם, אתם צריכים להאמין בו. מאוד פשוט. יכול מאוד להיות שקומנטרי זה מעולה וזה נפלא, ואולי אם תעשו את זה בצורה אחרת או צורה יותר מיוחדת, ואגב, יש כמה שעושים את זה בצורה שכיף גם לשמוע לה ולהקשיב לה, או לצפות בהם משחקים, כמו שעכשיו אנחנו מדברים איתכם והוא משחק במשחק, והוא לא עושה דאטמאץ' של באטלפילד או משהו בסגנון. באמת, מבלי להעליב אף אחד, זה עניין של טעם אישי. אז תוכן איכותי ומקורי ומשהו שאתם באמת רוצים לעשות. דבר שני, להשקיע בדף בפייסבוק, בקשר עם הגולשים שלכם, בלשאול מה מעניין אותם, מה לא מעניין אותם, אבל לקחת בערבון מאוד מאוד מוגבל את מה שאומרים לכם, ולא להעלב, כן. ולא להתחיל לתת הסברים לאף אחד, ולהגיב לכל אחד, ולהעלב מזה שעושים לכם אנלייקים או מקללים אתכם. אנחנו ככלל נניח, אנחנו... לא ממש מתייחסים לתגובות פוגעניות. אם מישהו סתם מנסה לפגוע ולקלל, פשוט לא מתייחסים, ואם מישהו אומר, וואי, אחלה ערוץ, אנחנו אומרים לו תודה רבה. בדיוק, ואם מישהו שעובר את הגבול ומתנהג לו יפה אלינו או לאחרים, אז ביי. בו ביי. כן, זה ערוץ שלכם, ואתם יכולים לחסום אותו, להעיף אותו ולעשות מה שבא. והכלל הכי חשוב, ליהנות ממה שאתם עושים. אם לא תיהנו ממה שאתם עושים ותרגישו שאתם חייבים להעלות סרטון, כי לא העליתם סרטון הרבה זמן, ואתם לא רוצים לאבד את הצופים שלכם, לא עשיתם בזה שום דבר. אתם צריכים ליהנות ממה שאתם עושים. וברגע שתייחסו לזה כפן, גם הצופים שלכם יאהבו אתכם. אחלה עצות. כן, אחלה עצות, ותתמידו, ו... אליעד שואל אם אפשר לדעת, מה דעת, קצת יותר ברחבה, מה דעתנו על האוקיולוס ריפט? וואו, אנחנו מתים לאוקיולוס ריפט, האמת. אני קצת מצטער שלא השקעתי בו בקיקסטארטר. יצא לנו לנסות אותו, לקרין זה טיפה עשה בחילה. אני מבינה את הפוטנציאל, הדמו ששיחקנו בו לא היה מרשים במיוחד, לפחות אותי, והאמת שחיכיתי שזה ייגמר. כן, ואני לעומת זאת פשוט בשנייה זה היה לי מין קליק ואמרתי וואו, כאילו כשאתה רואה פתאום את כל הפוטנציאל קדימה אתה אומר וואו כמה דברים אפשר לעשות עם הדבר הזה. אז אתה מסתכל קדימה, אני באופן אישי מאוד לא נהנה, ויש אנשים שלא נהנים מזה. נכון. זאת אומרת זה כנראה שזה עניין של שליטה. בסופו של דבר. כן. עידו שואל אם אנחנו גיימרים גם בסמארטפונים שלנו, או רק בקונסולות, או במחשב. אני בדרך כלל, יש לי איזשהו משחק אחד בסמארטפון שאני משחק בחצי אובססיביות, בכל פעם שיש לי כמה דקות פנויות. ואז אני מסיים אותו ונמאס לי ממנו ואני מוריד אחד אחר ואני משחק אותו. אני כבר אמרתי לא פעם ולא פעמיים שיש לי סטייה קלה של אפליקציות. כן, כן. אז אני אוהבת לשחק, אבל בזמן האחרון לא יוצא לי לשחק. בזמן האחרון לא כך יוצא לי לשחק. שלושה אנשים כבר שואלים אם אני אשחק סימס. סימס? כן. כאילו סימס 3 כזה? כן. לא.
האמת ששיחקתי. אולי נשחק, אבל לא נראה לי שנעלה על איזה גיימפליי או משהו. אני חושב שזה משחק טוב, אני אהבתי את סימס, אני חושב שסימס 2 שיחקתי ככה כמו שצריך, אבל לא, כנראה ש... סליחה. מה אתם מעדיפים, אייפון או גלקסי? אייפון. איך הכרתם את מיינקראפט? שואלת נועה. הלכנו יום אחד לפאב. לא, מה, שאני אכנס למצב ההיפסטר שלי ואני אספר? לא, לא, בבקשה לא. סתם, תספר. את שמעת את זה, הם לא שמעו. אני חייב להגיד שאני הכרתי את מיינקראפט, די, נו. שאני הכרתי את מיינקראפט ממש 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 מוקדם. נכנסתי יום אחד ליוטיוב וראיתי שם איזה thumbnail שלא ממש זיהיתי מה אני רואה. ונכנסתי והיה שם בחור בשם אקס, שקוראים לו דיוויד 64 היום. שעשה סדרה על מיינקראפט כשזה היה עוד בשלב האלפא ונדלקתי על זה בטירוף ואמרתי אני חייב לשחק במשחק הזה וקניתי אותו אני חושב שבהתחלה הוא עלה $10 קניתי אותו $10 ופשוט ונורא נהניתי ואז פשוט ראיתי איך הקהילה הזאת צומחת וזה הופך להיות הדבר שהוא היום שלפי דעתי הוא מדהים אבל כן, ממש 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 מוקדם נכנסתי למיינקראפט, אני גאה להגיד. זהו, זה היה הרגע ההיפסטר. ואני הכרתי את מיינקראפט בזכות נמרוד. כן, הוא קנה לי עותק של המשחק. אמרתי לה, את חייבת, אנחנו חייבים לשחק ביחד. ואני אמרתי לו בהתחלה, מה אני אשחק המשחק המפגר הזה? מה זה השטות הזאת? מצחיק שזאת התגובה של כולם. זאת התגובה של כולם. כולם מסתכלים ואומרים, מה זה, זה גרפיקה מלפני 20 שנה. וכן, that's history, כן. ואז בנינו מלא דברים מגניבים ביחד. כן, אולי בקרוב נראה להם גם. יאללה, כל הדברים שעשינו. אני חושב שעוד יש לי את זה. כן. נריה. שואל, אומר, שאלו אותך משהו דומה אבל שונה בפעמים הקודמות. אמרתם על סרטים גרועים עם זומבים וכאלה. רציתי לדעת מה הסרט הכי טוב שראיתם בשנים האחרונות ובכלל. בתקופה האחרונה זה חייב להיות גרביטי. כן. גרביטי היה... נורא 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 נהננו. והאבנג'רס. זה הסרט הכי טוב שראינו. ממש טוב. אני לא, האבנג'רס לא מופיע אצלי ברשימת הסרטים הטובים. איירון מן 3 אהבתי הרבה יותר אגב. כן? כן. איירון מן 3 גם היה, לא? אבל זה לא סרט טוב, זה סרט שהיה לך פאן. אתה לא יכול להגיד לך שהסרט טוב. למה? כאילו, השאלה למה אתה קורא טוב. לא חייב להיות, אתה יודע, סרט בשחור לבד עם משמעות החיים. הלכת לקולנוע ויצאת ממנו בהנאה גדולה. אוקיי. זהו, וסטאר וורס. כן, סטאר וורס. שובו של הג'די. אימפריה מכה שנית. כן. יש מישהו שמהווה עבורכם אייקון, מודל לחיקוי, אדם שאתם כמו, אתם שואפים להיות מבחינה מקצועית ואישית? מרק צוקרברג. ממש. סתם, רק לחשבון הבנק שלו. כן, הוא ממש לא דוגמה. בעניין הכתיבה, בתחום הכתיבה, פחות בתחום הטופ גיק, זה לא ספק טריי פארקר, ובעיקר טריי פארקר. מאט סטון מסאוף פארק. מסאוף פארק, אני מעריץ את הבן אדם, את היכולת שלו לא להפסיק לחדש כל הזמן. איש מדהים. אני אהיה קישית ואני אגיד רבין, לא סתם. אייקון, אני לא יודעת. אין לי. אין לי מישהו שאני יכולה לחשוב עליו לצערי, כרגע. אוקיי. שחר שואל, איזה חג יהודי אתם הכי אוהבים לחגוג? פורים. פורים, כן. אני גם אלך על פורים. כל סיבה למסיבה, ממתקים, תחפושות והמן הרשע. אין מה להוסיף יותר. פורים is good. הורים! מתן שואל האם אתם מתכננים לקיים מפגש מעריצים, ואם כן, מה רעיונות שעלו לכם? אם זה בסדר לשאול. זה בסדר גמור לשאול. שאלה הבאה. סתם. לא תכננו כרגע, אבל יש מצב שזה יקרה בקרוב. בהחלט אפשרי. בחודש הקרוב מתוכננת גם ליגה מיוחדת של XD וטופ גיק בדיג'יקוב סנטר בתל אביב. כל הפרטים נמצאים בעמוד הפייסבוק שלנו בקרוב, וגם תקבלו על זה איזשהו
איזשהו סרטון שנעלה גם ליוטיוב, ויהיה פרס שווה במיוחד, פלייסטיישן 4. וגם שוברים לקניית משחקים בארקדיה, חולצות של טופ גיק וכל מיני קשקושים וצ'ופרים. אז אם יצא לכם לפגוש אותנו שם, במקרה כי אנחנו נגיע כמה וכמה פעמים במהלך החודש, נשמח. אנחנו כנראה גם נהיה בפסטיבל המשחקים הדיגיטליים בראשון לציון במהלך חופשת החנוכה. ובכלל, אירועים גיקים זה מקום טוב לפגוש אותנו, ואני מקווה שאולי בפסח או חופש הגדול אנחנו נקיים איזשהו מפגש מעריצים קצת יותר מסודר, אולי בהשקה הרשמית של פלייסטיישן 4 בארץ. אין לדעת. אם יש לכם רעיונות, אנחנו נשמח. קצת קשה לקחת כמה עשרות אלפי חבר'ה מכל מיני מקומות, למרות שאני בספק אם כולם יגיעו. לא, בסדר, קשה לקחת זה ולקבץ אותם למקום אחד. אבל אולי יום הולדת שנתיים לטופ גיק, נחקוק באיזה אולם קולנוע. כן, יכול להיות מגניב. דיברנו על זה גם פעם בעבר. כמה שאלות אחרונות לסיום. כן. רגע. האם יש לנו, דור, דוד, סליחה, שואל אם יש לנו התמכרויות. אני חושב שמה שאני עושה עכשיו זה חתיכת התמכרות, לא? יכול מאוד להיות. האם אתה מכור למשהו, חוץ ממני? אני אגיד לא. פלייסטיישן, כאילו, הם משחקים. אוכל קצת, אני חושב שאני מכור. ופודקאסטים, פודקאסטים מאוד מוזרים, כמו שאמרתי, עם אסטרופיזיקאים וכאלה. משום מה אני... זאת התמכרות, זה לא התמכרות, זה סתם חיבה למשהו. זה די התמכרות, אני חייב לשמוע את כל הפרקים של כל הפודקאסטים שאני אוהב. אני מכורה לנוטיפיקציות בפלאפון. אבל לאייפון אני מכור, לא ספק. ולאייפון שלי, ו... יש לי חיבה קלה עד התמכרותית לטופי בזוקה. אגב, אני רצינית לגמרי. טופי בזוקה. אם לא ניסיתם, רוצו לחנויות. טופי בטעם בזוקה. בסדר. המצאה גאונה. כל הכבוד לאלית. כל הכבוד לכם. טופי בזוקה. חצוף. כן. רגע. אני מחכה לעוד שאלה. אני רק רוצה לראות שלא פספסנו שום דבר. כן. יואב שואל אם אנחנו מתכוונים לשחק עם סאבים. סאבים של מי? לא, אנחנו סאבים. בערוץ... אני לא יודעת. אנחנו נחשוב על זה ונחזיר לך תשובה. כן, זה קצת... זה יותר מורכב ממה שאתם חושבים. דניאל שואל מה המשחק ששיחקת הכי הרבה שעות עליו. כמה שעות בזבזת עליו? אני חושב שוורד וורקראפט היה ההתמכרות הבאמת בעייתית שלי. אני חושב ששיחקתי בו איזה שנה וחצי, פחות או יותר כל יום כל היום. לא ממש הייתי עושה סיין אאוט, אלא הייתי שם את הדמות שלי במיטה לישון, מוציא את הכלבות או הולך לעשות את הסידורים שאני צריך וחוזר וממשיך. זה היה התמכרות על גבול הבעייתית מאוד. עדן שואל אם אני דוגמנית. בוודאי. אז תודה. אבל לא, לעת מצוא, דוגמנית למידות גדולות. לפעמים את כן מדוגמנת. אני פלאס סייז מודל, מידה 42. לפעמים את כן מדוגמנת. לפעמים כן, זה מה שאני אומרת, אבל הפלאס סייז לא דוגמנית רגילה. בסדר, יאללה, אלה כל המקלות המגעילות האלה. בסדר. לפעמים בגילי המתקדם. המקלויים לא מגילות, לא מגילות, אבל נמרוד אוהב אותן אותי. וזהו, שאלה אחרונה, למה אתם כל כך טובים? או, אתה. אגב, זו שאלה אמיתית. באמת? אני לא סתם אומרת. לימון מנדי וידאו שואל, למה אנחנו כל כך טובים? אז תודה רבה. תודה רבה. גם לך לא חסר. כי אכפת לנו. אבל באמת אכפת לנו מכל אחד ואחת מכם, ואנחנו רוצים לשמוע אם יש לכם עוד שאלות, אנחנו נשמח, סליחה, אני אפסיק. אגרופים.
באמת, כי אכפת לנו ואנחנו נורא אוהבים לעשות את זה. אנחנו אוהבים אתכם, נורא. אוהבים את עצמו, את היחס החם והאוהב. אני אוהבת לעשות דרמות ולבכות. בקיצור, תעשו לייק אס, סאב אס, ספרו לחברים שלכם עלינו, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, מקווים שנהנתם. ביי ביי! ביי ביי!